כשאנחנו מתחילים לחשוב על תפילה, נהוג לומר בעולם שישנם שני נוסחאות עיקריות. הנוסחה המזרחית הספרדית והנוסחה האשכנזית. לדעתי זו טעות, כי ההבדל הוא בעיקר בין מצד נוסח ספרד האשכנזי שדומה מאוד לנוסח הספרדי המזרחי, לבין נוסח האשכנזי שהוא באמת שונה בעיקר כשמתפללים בציבור. אנחנו נתחיל כאן עם סידור שהוא בנוסח ספרד האשכנזי, אבל העיצוב שלו מאוד דומה למעשה לסידורים הספרדים. ההבדל המהותי בין הסידורים הספרדים בעיקרם לסידורים האשכנזים הוא כוונת השמות שנמצא בתוך התפילה. ובסידור הזה ישנן כוונת השמות למרות שהוא סידור אשכנזי. כשאנחנו קמים בבוקר אנחנו מתחילים בתפילת מודה אני לפניך מלך חי וקיים, ולאחר מכן תורה ציווה לנו משה. אחר כך ברכות השחר. ברכות השחר זה נטילת ידיים. אחר עשיית השירותים ישנה ברכת אשר יצר ואלוקי נשמה, שהיא מתחברת לברכת אשר יצר רק בבוקר בשירותים הראשון של היום. אחר כך במהלך היום לא מברכים על נטילת ידיים, למרות שנוטלים ידיים אחרי שירותים, ולא מברכים אלוקי נשמה, רק ברכת אשר יצר. לאחר מכן ברכות התורה. לכאורה זה רק לגברים, אבל האמת שזה גם לנשים, כי גם נשים מצוות ללמוד את החומרים שמיועדים עבורן, ולכן גם הם תברכנה ברכות השחר. אחר כך אנחנו עוברים לברכת הציצית, שזה כבר לגברים, ואחר כך הולכים לבית הכנסת. בבית הכנסת אנחנו מתעטפים בציצית, בטלית הגדול. רוב הציבור לא מברך על הטלית הקטן, על הציצית בבית, אלא מברך אך ורק על הטלית הגדול, הציצית הגדולה בבית הכנסת, ופותר בברכה הזו גם את הטלית הקטן שהוא לבש כבר קודם לכן בבית. לאחר מכן מניחים תפילין עם ברכה לתפילין. האשכנזים מברכים ברכה לתפילין של יד וברכה לתפילין של ראש. הספרדים מברכים רק על התפילין של יד ופותרים בכך את התפילין של ראש. עוד הבדל גדול בין התפילה האשכנזית לתפילה הספרדית. פתח אליהו, שזה בציבור הספרדי הרבה פעמים אומרים אפילו בציבור לפני ברכת הקורבנות, בעוד שהציבור האשכנזי אומר את זה רק ביחידות, בדרך כלל לפני התפילה. הגענו לבית הכנסת, נכנסנו, הנחנו תפילין, התעטפנו בטלית. עכשיו אנחנו מברכים את הקדוש ברוך הוא על ביתו הטוב, על בית הכנסת שנתן לנו לבוא אליו, מה טובו אוהליך יעקב. בדרך כלל את זה אומרים ביחידות לפני התפילה, כנ"ל ברכות השחר בהמשכן, שזה נותן נסיך ובינה. סדר הברכות הוא שונה מהציבור האשכנזי לציבור הספרדי, שונה גם כמו שראינו בין נוסח ספרד לנוסח אשכנז. סיימנו את ברכות השחר, הגענו בעצם להתחלת התפילה. וכאן יש הבדל גדול בין הציבור האשכנזי כולו לציבור הספרדי ברובו. בציבור האשכנזי עד הודו אומרים ביחידות לפני התפילה. ברוב הציבור הספרדי מתחילים כבר מהקורבנות את התפילה בציבור, אומרים את כל הקורבנות יחדיו, ובעצם מצטרפים כביכול לציבור האשכנזי בסיום הקורבנות באמירת הודו. שוב הבדל גדול בין נוסח ספרד האשכנזי לנוסח אשכנז האשכנזי. כאשר אנחנו הגענו לתחילת התפילה האשכנזית, סיימנו את רבי ישמעאל. בדרך כלל אגב השליח ציבור מתחיל מתחילת רבי ישמעאל כדי להגיד פרק משניות בציבור ואחריו קדיש דרבנן, זה גם בציבור הספרדי וגם בציבור האשכנזי. השאלה היא האם מתחילים בהודו או מתחילים במזמור שיר חנוכת הבית. הספרדים ונוסח ספרד האשכנזי מתחילים בהודו, בעוד שנוסח אשכנז מתחיל במזמור שיר חנוכת הבית, אומר אחריו את ברוך שאמר, ורק לאחר מכן חוזר ואומר את ההודו. ואילו הציבור הספרדי ונוסח ספרד האשכנזי מתחילים בהודו, אחריו מזמור שיר חנוכת הבית, ואומרים גם ברוך שאמר. הבדל גדול שבציבור הספרדי ובנוסח ספרד האשכנזי ישנן פסוקים, השם מלך השם מלך ולמנצח בנגינות מזמור שיר, שזה לא קיים בנוסח אשכנז האשכנזי. הגענו למזמור לתודה,
בעצם אנחנו כבר התחלנו כאן את פסוקי דזמרה, הרי בעצם מי הברוך שאמר? ברוך שאמר הוא הברכה שפותחת את פסוקי דזמרה. מקובלנו שזה נפל פתק מן השמיים לחז"ל, אנשי כנסת הגדולה שתיקנו את התפילה, ובו היה ברוך שאמר כולו. לכן, בשונה מכל התפילות, אי אפשר להוסיף בו, אפילו אסור להוסיף בו, צריך להגיד אותו בכוונה, והוא הברכה שפותחת את פסוקי דזמרה, כמו שאמרנו. פסוקי דזמרה מתחילים עכשיו במזמור לתודה, יהי כבוד, אשרי, שכל אלה בעצם הם פרקי תהילים שנלקטו ונכתבו על ידי דוד המלך ברוח קודשו. הללוקות, הגענו ל"ויברך דוד", יש נוהגים לעמוד, יש נוהגים לעמוד עד אחרי ישתבח, יש נוהגים לעמוד רק ב"ויברך דוד", אף פעם לא מזיק לעמוד, אז ישיר, ישתבח, בו ישתבח בעצם, המיוחדות שלו, שהוא מסיים בזה את פסוקי דזמרה. זו הברכה הסוגרת. זאת אומרת שלפסוקי דזמרה ישנה ברכה שלפניה וישנה ברכה שלאחריה. עשינו מאמץ להביא לכם מדריך ברור ככל האפשר במסגרת זו על האיך מתפללים, הטכני של התפילה. אם תרצו להבין יותר את עומק התפילה ומה מונח מאחורי המילים, בשבילכם יש באתר הסבר מקוצר לכל חלק וחלק בתפילה, ובנוסף ישנה סדרת ספרים שמרחיבה עוד יותר. נשמח גם להיות איתכם בקשר על כל שאלה או כל הרחבה בדואר אלקטרוני info@tfila.co.il